שלום חברים, אתם יודעים מה זה טבע, נכון? טבע זה שטבוע במשהו, מלשון טבע, טבוע במשהו תכונות או יכולות מסוימים, נכון? עכשיו אני טבוע בי תכונות, אני צריך לנשום ויכולות. אני צריך לנשום, אני צריך לראות, לדבר, לחשוב, לאכול. אני צריך המון דברים לעשות, וזה נקרא חוקי טבע. עכשיו אני ברגע שאני מקיים את החוקי טבע האלו, הטבע יכול להתקיים. אם אני לא אקיים את חוקי הטבע האלו, לא יהיה קיום לחוקי הטבע דרכי, אוקיי? אם לא יהיה שום בריאה בעולם, לא יהיה עולם, לא יהיה זה, לא יהיה טבע בכלל. למה אני אומר לכם את זה? בגלל שברגע שאתה לוקח חיה והורג אותה, אתה כאילו נלחם בטבע, אתה נלחם באלוהים. למה? כי עכשיו חוקי הטבע לא התקיימו באותה פרה שהרגת. ועכשיו, מה קורה בפירות? אנחנו אומרים שאנחנו לוקחים את הקליפה של הפרי, מחזירים אותה לאדמה מעל השורש שלה, היא נהפכת שם לדשן, ואז בגשם מחלחל אותה אל השורש, השורש מקבל אותה, מניב אותה להיות פרי מחדש. ואנחנו יודעים שאם אני הייתי מתפרק באדמה, הייתם אומרים שהלכתי לאבדון. אז למה בקליפה שבאדמה אומרים שזה בסדר, שמתפרקת והיא הופכת לדשן, היא לא שומרת על המהות שלה? המהות שלה זה להיות קליפה, היא הופכת לדשן, משתנה המהות שלה. אז הלכה לאבדון, אוקיי? כל החוקים שלה שצריך להיות לה צבע מסוים ומרקם מסוים וריח מסוים, כל החוקים האלה נעלמים וזה הופך להיות דשן. אז למה הבורא מחייב אותנו שהוא יעבור תהליך, הקליפה תעבור תהליך שהולכת לאיבוד? כביכול הולכת לאיבוד, היא משתנה לדשן, ורק אחר כך היא חוזרת לתחייה. בגשם מחלחל אותה לשורש, והשורש מניב אותה להיות פרי מחדש. הבנו? התשובה לזה היא תשובה מאוד פשוטה. יש הבדל בין אנרגיה לבין אורגניזם. מה זה אנרגיה ואורגניזם? יש הבדל בין פרי לבין תולדה. זה הכי, בשפה העברית, זה הכי קל למחיש את זה בפרי ובתולדה. פרי הוא מופק מהעץ, ככה שהוא לא דומה לעץ שהפיק אותו. אוקיי, אתה מסתכל עכשיו על קלמנטינה, היא לא דומה לעץ קלמנטינות. עץ קלמנטינות יש לו ענפים, שורשים, זה סך הכל משהו עגול, הוא לא דומה לו. למה? הוא אומר, נועדתי להשתנות מהמהות שלי. אוקיי? מראש הוא מופק שהוא לא דומה לגוף שהפיק אותו. בוא נראה דוגמה אחרת. תולדה היא דומה לגוף שמפיק אותה. אם אתה מסתכל על תינוק, הוא תולדה של האבא והאמא שלו, יש לו ידיים, רגליים, ראש, דומה להם, אוקיי? זה לא רק בילדים ובפירות של עצים. אתם יכולים לראות את אותו דבר, תולדה יכולה להיות עגל, פרה, דומה לפרה שהפיקה אותו, יכול להיות עץ, העץ דומה לעץ שהפיק אותו, אוקיי? אז תולדות הם דומים לגוף שהפיק אותם. למה? כי הם לא נועדו להשתנות מהמהות שלהם, הם נועדו להמשיך במהות שלהם כל החיים. אם הם משתנים מהמהות שלהם, זה בעיה, זה נחשב שהולך לעבדו. לכן אם אני הייתי מתפרק באדמה והופך לדשן, זה היה נחשב איפה הוא? הלך לאיבוד. למה? כי אני נחשב תולדה. הפרי הוא נועד להשתנות מהמהות שלו, אבל נועד להשתנות מהמהות שלו במעגל חיים שמשאיר אותו חי, במעגל חיים, בגלגולי אנרגיה זה נקרא. בואו נסתכל עכשיו על פרי שהוא לא פרי העץ, למשל דיבור. הדיבור שאני מדבר, יש לו צורה, אוקיי? יש לו רדיוס, יש לו היקף, הוא לא נשמע בכל מקום בעולם. רק בהיקף שלי שומעים את הדיבור הזה. זאת אומרת שהוא מוכל בתוך גוף, שהגוף הזה מבטא את הדיבור. הדיבור שלי בעצם נשמע בהיקף שלו בערך צורה עגולה כזאת. עכשיו, אם הדיבור הזה לא היה משתנה, אתם יודעים, זה מתחיל כמחשבה, ואז אחר כך זה מתגלגל לדיבור. הדיבור הזה מתגלגל בשמיעה אצלכם, זה מתגלגל שוב פעם לתובנה או לזיכרון או משהו כזה, ואז שוב פעם נהיה לכם מחשבה אצלכם. אתם יכולים לחשוב על זה כל פעם שאתם נזכרים באותו תובנה. זאת אומרת שיש פה גלגולי אנרגיה, וזה מתחיל מזיכרון אצלי, בסוף זה מגיע להיות זיכרון אצלכם, וככה הוא משלים את המעגל החיים שלו. הוא היה זיכרון, נהיה זיכרון שוב פעם. זאת אומרת שגם בפירות שאנחנו אומרים שהם צריכים להשתנות מהמהות שלהם בגלגולי אנרגיה, במהלכים שמאפשרים להם להמשיך לחיות, זה חשוב להבין שזה לא כל שינוי
ממהות. למשל, אם תיקח תפוח ותשרוף אותו, זה לא נחשב שעשית פה תיקון, שינית אותו מהמהות שלו, אבל הוא לא חוזר להיות אחר כך שוב פעם תפוח. הבנו, אז יש לנו שתי צורות חיים. יש צורת חיים אחת שהיא נועדה להמשיך במהות שלה כל הזמן, היא נקראת תולדה, אורגניזם, יצור חי שהוא אמור להמשיך במהות שלו, ויש צורת חיים אחרת שהיא נועדה להשתנות מהמהות שלה ובעצם להמשיך בגלגולי אנרגיה, אבל להמשיך בגלגולי אנרגיה שמאפשרים לה לחזור לתחייה, לקום לתחייה. עכשיו תארו לכם, אם הדיבור שלי לא היה משתנה, לא הייתם יכולים לזכור אותו. אם הדיבור לא היה משתנה בכל רגע נתון לשקט, הקול הקודם נהיה שותק ושומעים את הקול הבא, ומתי שאני מפסיק גם הקול הזה מפסיק. אם לא היה את כל השינויים האלה של האנרגיה, לא היה קיום, לא היה אפשר להתפתח. תראו כמה חשוב שבאנרגיות יש שינוי מהמהות. ואם תשאלו למה חייב להיות דבר כזה שיש אחד שמשתנה מהמהות שלו וזה בסדר, ואחד שלא משתנה מהמהות שלו וזה מה שחייב להיות, כאילו שהטבע יישמר, אתם מבינים? אם כל דבר היה משתנה מהמהות שלו וחוזר לתחייה אחר כך, אז זה היה כאילו מכריח שהטבע מתקלה, נעלם וחוזר לתחייה. זה קצת לא בסדר שהוא לא ממשיך במהות שלו. לכן חייב להיות שתי צורות חיים, חייב להיות לפחות צורת חיים אחת שהיא ממשיכה במהות שלה כל הזמן. שמש ממשיכה במהות שלה להיות שמש, אדמה ממשיכה להיות אדמה, הצנוי ממשיכים להיות הצנוי, וגם החיות יכולים להגיע למצב שהם ימשיכו להיות במהות שלהם. רק אנחנו צריכים להפסיק להשחית את הטבע, אנחנו צריכים לחיות בהרמוניה ולא להשחית שום דבר. אם אנחנו משחיתים בטבע, זה משחית גם אותנו. וזה מה שאנחנו רואים, שבסוף אנשים מתים, חיות מתים, כי הם כל הזמן משחיתים את הטבע של עצמם גם כן. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים בתקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם בערוץ ולקפוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.